מה זה? מה קרה? מה, בכית? כן. גם גברים בוכים. גם נקבות בוכות. עיניים הם המראה האחורית של הכוש שלי רבק. יוני, מה חסר לך גבר? יש לך הכל. יש לי ידיים, שני רגליים, אפילו שכל קצת, מספיק בשביל הבסיסי. שילי רבא. יודעת מה? סבבה. אני אשחרר אותך. ביי. Give the moment, motherfucker. נראה שבסיפור הקרב טובה עם הצפרדע. נושא שלי, מוטי, הקרב יודע לזכות. מוטי, הבן של סונה. אז הייתה לך ירידת מים? מה אני אעשה? התרגשתי.
Attendez, Loïc, j'endors.